שלאגר הפקות פעם מזמינה אתכם להיכנס לגרוב בחתונת השנה של הזוג האליס תומר ומשה. בחתונה יהיו 7 קומפוננטים כמו התקליטן מוטי מיוזיק, אומן המיקסים עם להיטים כמו אין הנמר של להקת הסולד, הארותי לפני שאתה הולך של להקת וואם, מתוק לו של יגאל בשן, וגם צילום סופר VHS מבית פוטו פנן עם וידאו מונטאז' של החתן והחתן בשילוב אפקטים זולים. לקט ברכות של מיטב הקולגות, מהלב שלהם אל הלב שלכם. אמיר אריאלי, מיכל פופוב, סיוון רמתי, ערן ניר, הדס גרוסמן, שיראל משה, יוגב עטון, שושו, שרון טלס רפאל, נטלי זיו, בוסמת מרמרלי וקלי שטרקמן, נדב פרסמן, גידי שמיר, אודליה נחמיאס ונתן פריינפלד, שי ניסנבוים, עודד לוי, לורה גויכמן, איה בכור קוכניצקי, דניאלה לבני, מעיין פירנגל, מאיה סלמון, אורית ברניב, דורית קבילי, רוני דואניס, יוסי לובטון, וגם העוגר הדרמטי הזה. במסגרת האירוע יינתן שי לכל אורח קסטה עם אפקטים קוליים של החתן. זאת ועוד, הופעת אורח של אלי לוזון, הכל אומר חביבי, ושריף הילד הדרוזי, וגם פירוטכניקה, רובוט רוקד, אורגן אורות, אורגן גיטרה, חופה עם אורנמנטים וחתול מרות, ואפילו רב המספן את האורחים עם בדיחות מדליקות. האירוע בחסות דובק, המשווקת את הסיגריות שתומר שנורר מהקולגות שלו. הקדימו להקדים ולא תפספסו את האפרטיפים בבופה החם. מרק מוקרם, פסטה מוקרמת, סלט מוקרם, סברינות, אסדו ממש כמו בארגנטינה, ברבורי חמה, וכמובן, חצילים. חצילים בכל השנה, אני בעונה. חצילים בכל מסעדה, מנה ראשונה. חצילים. החתונה של תומר ומשה בעיר השוקקת, נס ציונה ואולמי בית הדבש, 2 דקות מהפזנון. בואו בהמוניכם, יהיה גרובי. وزير العلم والتطوير عزر فايتسمان يلتقي الرئيس مبارك اليوم. היית צריך מן כדי לעשות דאבל חניה.